לצחוק יש המון סגולות, כן. ואנחנו צריכים פשוט לגייס אותו דווקא במצב כזה, שכולנו בבתים, בהסגר, הצחוק גם מחזק את מערכת החיסון, גם משפר את מצב הרוח במיידי. במיידי. וגם משחרר ממתחים, לחצים, דאגות. כולנו שתים באותה סירה של אי-ודאות, אף אחד לא יודע מה יהיה, כמה זמן יהיה בהסגר, אוקיי? אז בואו נצחק ביחד. את צחוק, מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? רגע, את צחוק הזה, בדיוק. במקום לדאוג. מה יהיה? הדאגה רק עושה לנו רע. נראה מאוד. מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה?